עוד מעט בוקר, 5:20 לפי השעון שלי, אבל לפי האמת זה 5:15, כי השעון שלי ממהר ב7 דקות. ואני מפגר ב7 דקות. אלוקיי, נשמה שנתת בי, טהורה היא. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני, ולהחזירה בי לעתיד לבוא, ואתה עתיד לתלה ממני, ולהחזירה בי לעתיד לבוא. אלוקיי, כל זמן שהנשמה בקרבי, מודה אני לפניך, השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות, ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות. ברוך אתה השם, המחזיר נשמות לפגרים מתים. אני אוהב את הברכה הזאת בברכות השחר, המחזיר נשמות לפגרים מתים. להגיד אוהב את זה, זה קצת מוזר לאהוב ברכה שכזו. זה לא שאני אוהב את הברכה, היא חשובה בעיניי. יש בה מן האמת. אפשר להגיד על ברכות השחר שיש בה מן האמת. הם אמת, מה זה יש בה מן האמת? והאמת היא שאני מרגיש, חושב, חווה את החיים שלי קצת, ואולי יותר מקצת, במובן מסוים, כפגר מת, לא באמת חי, לא באמת מחובר לנשמה שבי. נשמה שנתת בי, הוא נטע אותה בתוכנו. היא נטועה בנו. הבעיה היא שהיא חבויה. אנחנו לא בקשר איתה. ואם אתה לא בקשר עם הנשמה שלך, אני חושב שאתה נחשב קצת כמת. אתה חי, נכון, אוכל, שותה, מבלה, צוחק, חי. אבל אם זה לא בחיבור עם הנשמה, זה לא באמת חיים. המילה חיבור היא מאותיות שחי בו. אני אומר שחי בה, בנשמה שלך, עם הנשמה שלך. שאתה והנשמה שלך מתחברים, אפשר להגיד שאתה חי. אמת? או שקר? כל אחד יבחר, עם או בלי. בעזרת השם שנתחבר לעצמנו, לעצמותנו, הנשמה זה גם העוצמה שלנו, זה האור שבנו, זה העולם הבא שלנו, זה העולם האמיתי שלנו, שנזכה להתחבר לנשמה שלנו, ולא שנהיה פגרים